הרבה אנשים מחפשים קיצורי דרך בחיים. אני לא יודע אם שמתם לב, יש המון מנטורים, וצחקנו גם קצת על המנטורים בקליפ שלנו, שהם אומרים, תשמעו, יש לי איזשהו קיצור דרך, בואו תלמדו איזשהו קורס מסוים, ואני אלמד אתכם מה שנקרא לעשות מיליונים. אתם תתעשרו מהר. יש את הדוגמאות, 180 יום לדירה. יש הרבה סוגים שונים. אני רוצה להגיד לכם שקיצור דרך, הקיצורי דרך האלה שאנחנו מחפשים, אנחנו חיים בעולם הזה של הכל מהיר, נכון? הטכנולוגיה התפתחה, אין לנו סבלנות, דור ה-Y, דור ה-Z, אין לנו סבלנות, אנחנו רוצים את ההצלחה, מה שנקרא כאן ועכשיו. אבל תמיד, תשימו לב, אלה שמחפשים את הקיצורי דרך, זו תמיד הדרך הארוכה. למה? כי אנחנו מנסים קיצור דרך מסוים, וזה לא עובד. ואז אני הולך לקיצור דרך האחר, אני קונה עוד איזשהו קורס, עוד איזשהו ליווי, ואז גם זה לא עובד. ואני מנסה עוד ועוד ועוד ועוד, ואז בסוף מה קרה? אני מגיע אחרי 5 שנים, 10 שנים, 15 שנה, ואני נמצא באותו מקום. למה? כי אני מחפש אחר אותם קיצורי דרך, אותה גלולת קסם, נקרא לזה ככה, שתגרום לי להצליח ולהצליח בגדול או לפרוץ בגדול.